עכשיו, אנחנו השבת קוראים פרשת שקלים, ובחד באדר מסכימים משמעים על השקלים. מה עוד זכר למחצית השקל שניתנות? מי? ראש חודש אדר? אותי זה הזמן מתחיל. אני מבקש מכולם, ממש מבקש מכם, מבקש מכולם לעשות כל שביכולתם. ממש כמו שאני אומר, כל שביכולתם. לגייס את הכסף של מחצית השקל שלכם, של בני ביתכם, של אחיותיכם, אחיכם, הגיסים, הדודים, המשפחה, ההורים. רבותיי, יש לכם הזדמנות פעם בשנה להכיר טובה למקום הזה שנקרא קרבנו לעבודתך, שעושה עבודה יום ולילה, לילה ויום. אני אספר לכם סיפור. רבותיי, היום מתקשרת אליי איזה מורה. יום שישי, רבותיי, אני הלשון שלי בחוץ. מתקשרת אליי מורה, הרב, אנחנו עושים מחר כנס. יש איזה בר מינן ילדה אחת, אז מה יעזור, שיהיה לה רפואה שלמה. ילדה בבית ספר חרדי, שהיא מסכנה, בר מינן גילו לה את המחלה, ילדה צעירה, בת 16. הרב, תבוא לשם מחר בבוקר לדבר, יש חיזוק. איך אני יכול לבוא? איך אני יכול ביום שישי, אני לא מוציא את עצמי? סופו של דבר, תראה, טוב, כל כך ראיתי שזה כל כך חשוב להם וזה. אמרתי, אני בא. אני אומר לכם, תאמת, אני לא יודע לכם לעשות את זה. אבל אני הולך. אבל תדעו לכם, מוסדות קרבנו, זה מעל השכל. אני אומר לכם את האמת, מעל השכל, מעל הטבע, בלי היגיון, בלי שכל. אני אומר לכם, רבותיי, אנשים לא מבינים איזה ניסים ונפלאות נעשים במוסדות שלנו. ניסים ונפלאות.